בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב חגי. שלום, שלום. בוקר טוב אדון שלומי היקר. זה שכל הזמן לא בא ומפתיע. אח שלי יקר. בוקר טוב. בוקר טוב אלכס. אני ממך מצפה היום הרבה חביבי. שמנו עליך היום כמו על קבוצה מנצחת. אמרתי לך בוקר טוב חיים שלי. בוקר טוב. זה הבחור הכי יפה אצלנו בקבוצה חבר'ה. מה קורה? בוקר טוב. יש לנו גם ארבע על ארבע, שלא תחשבו שאנחנו פריירים. בוקר טוב, איפה רואי? איפה רואי לינו מוטור שלי בלי? כל הזמן בורח לי, חביבי. יאללה, אלמוג, מה נשמע? מה זה הדבר הזה? וואי וואי וואי. איזה טירוף אחי. למה כל החוטים ככה עזה? כפרה זה לא אני. זה תלך לקדם אחי, דבר איתם. איך הכלי? מדהים. תשמע, זה כלי... עזוב, הבולמים. זה כלי אמיתי אחי. אלכס, אני כולי תקווה, אחי. הנה, יש לך... לא, לא, זה... אני לא רוצה אכזבות היום. אתה חייב היום איזה אפך, אבל תשמור על עצמך. כן, אה? בסדר. לא צריך להתאבד, אחי. אוהבים אותך, אלכס. אלכס אחראי על האפכות בקבוצה. איזה יופי, איזה שוליים על העולם. מה נשמע? וואלה, אתה בסדר אתה היום. אתה מבסוט עליי. עליך כן. אני בניתי את המסלול, תדע לך. אני מכיר אותך. אני מבקש שתגיד את זה בפרטון. אז אני ככה, אני רוצה להודיע פומבי עכשיו, פומבי. כן. שכולם ישמעו, טל ברקוביץ' הוא זה שקיבלן את המסלול. זה יהיה ביוטיוב, אמא. בוודאי. מה? יא חביבי.
חבב, תקשור, אם היה לך מצלמה, איזה סרטון, אחי. מי שיש לו שירה של דיאס, דברו, יש קיטים מוכנים לדיאס, חשמלים, ואתם נהנים, חבר'ה, חבל על הזמן. לא בלי, לא פיתוחים, לא כלום. תן לו בהתנה ויאללה שם. באיזה איכות אתה מצלם? רואי, באיזה איכות אתה יודע? קבל לי את זה באמת, כן. חבל אחי, הייתי גם מעתיק את זה אליי ואז נשאלה. כן, תקראת, הופה, הופה, הופה. שלומי, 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 תן לי חיבוק, חיים שלי, תן חיבוק. אתה בסדר, רק שלי, באמת? איך אני, אתה יודע מה? איך אני? ממך לא ציפיתי, ממך לא ציפיתי. בשבילך, אחי. וואלה, עשה מעשה עכשיו הבן אדם. מעשה אציל אפילו. שלומי, מעשה אציל, חביבי! מדהים אותי, אתם חבר'ה, איזה תחושות, אתם תקשיבו, השילוב של שלדה והיכולת של המערכת חשמל, וואו. וואו, וואו, וואו. מה שכן? אגודל, אגודל, אין כל הגזים האלה חצי שעליהם וזה לא זה. לפחות אני לא רגיל את זה. זה הקטע של הרגל. זה קטע של הרגל כמובן, אבל וואו, יש לכם זמינות של כוח מפרק, מהירות, מה שאתם לא רוצים. תבינו, כל הדרך בינתיים, כרגע מיכאל ראשון בכלל, וזה מספיק לי.
לכם מים? בטוח? יש לי חדש, אחי. הכל בסדר? שיהיה לך שבת שלום, אח שלי. חייב הפסקה, חייב. קסם של טיול. חייב הפסקה. וואלה, קסם של טיול. נכון? זה מה לא הבנתי. אני רוצה לבוא ברייז, להיכנס בדיוק. אני חושב ברייז זה הכי טוב, זה המקום. אתה בן אדם מקסים מאוד. עכשיו זה חלפתי את כל הסט של הגדולה. מה זה? זה גבעת תום ותומר. ושתי חבר'ה. לא, אל תצלם אותי. יאללה. אין, רק למצלמה. מה זה אתה לא מוכן? יש לי בעלות למצלמה. דבר, יאללה, פרגן. בוא, אני אראה לך. מה יש לנו? יש לך מצלמה. בדיוק. זה שביל על כל מיני יחידות. בצבא. כל מיני נופלים. כן, תסתכל. עכשיו אמרתי לך, אם נתחיל מההתחלה, יש שם את החיישן של המוזיקה, ואז אתה הולך ומתחילה להתנגן מוזיקה מהאבנים. אני מכיר את זה, נו, זה, כן. אתה מבין, ואז זה יותר יפה לצלם את זה כשהמוזיקה רצה, זה מה שהתכוונתי. בוא נמגניב אבל, תשמע. כן, אבל תשים לב מה כתוב, אתה מבין? זה על הבופו. לא משקיע, מוצב בופו. אתה מבין, ואז אתה בא לפה, מוצב דלעת. זה שני חברים, תום ותומר, שהסבים שלהם והסבתא שלהם היו חברים, והם התגייסו ביחד לצבא, ושתיהם נפלו באסון המסוקים. אלכס, אתה בסדר היום. היום בטח, מה? היום אתה... אלכס, היום אני... מתנהג מאוד יפה.
וואלה, שיחקת אותה, אלכס. ראיתי. תשמע, אבל אלכס שיחק אותה, קלעת טק טק. אני רואה את שתיכם ככה. לא, אני ברחתי וראיתי את זה. לא משנה, אבל עשיתם ככה כזה ביחד. יצא יפה. זה בפוקס. חבל על הזמן. אני הייתי מאחורכם בול, ראיתי אתכם כאילו. חביבי, יש פה רמת הנהיגה. הוא עלה את לאט, אנחנו בסוף נהיה במאי. אני אגיד לך למה. בן אדם שרוכב באותו קבוצה עם אותם אנשים קבוע, הוא כבר לומד אחד לשני, הוא לומד התנהגויות אחי של אחר. הכל טוב, לא, כן, כן, כן. חבר אותו, חבר אותו. חבר אותו. זה היה שווה את זה. זה היה שווה את זה. בסדר? כן? סילבת? אולי. אולי. בסדר? תן את הטרקטורות. עלה עליו. מי טיפס על מי? אני. הוא טיפס על אחרון. תראה, אתה לא יודע את הטרקטורות. וואי, גרשת בסדר, זו גמעת את זה בגלל. טוב, אחי, לא, שום דבר. אימא, הכל בסדר איתך? מצוין, מה? נבלתי. לא, אחי, מי מגיעו, אני לא אכפת לי. תקשיב, אני ראיתי אותך מהרחוב, חשבתי זהו, תאמן. אני בשביל זה מרשה לעצמי, הכי מתקרב כאן, אני מגיעו. עכשיו, למה אני לחוץ? אני רואה אותו שמה, מרחוק. וואי, וואי, וואי. אתה בסדר, חיים שלי? וואי, זה היה. זה היה מוצחיק.
זה השמיניות שאמרתי לך. כן. זוכר? בוא תראה, אבל הוא חוזר הביתה, אתה רואה? כמו כלב טוב, אחי. כן. אני לא מאמין לך, זה נגזר! זה נגזר! אחי, זה נגזר כמו לייזר! השם ישמור! זה... וואו! וואו! אי מלא, אחי! איזה קסימות! וואו! נשבר הציר, זה נגזר. אני לא מבין מה להגיד לך, דימה. חכה, תעצור, תעצור, תעצור. חכה. כך. תעצור, תעצור. חברים, זה לא נגמר כשזה לא נגמר. וואי, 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 וואי. הנה, זה התוצאה. זה כלי אחד. זה אחד. והנה השני פה עכשיו. תעזור, לא, לא, אחי. הנה, סתכלו עוד פצוע אחד. הנה, רגע. הנה עוד כלי ששווק לנו. זהו, בדיוק על הזה. טוב חברים, סיימנו את הטיול. אני מקווה שאף אחד לא רוצה לשבר היום, נכון? אבל עם זה אני אשדר. מה קורה? איך זה היה? זה היה סיוט. מה קורה? ירדנו לכביש המהיר ונתנו זה. נשבר עוד טרקטורון בדרך. שלא. היינו בסרטון, אה, שלך? איזה קור, אימא, נקפתי. איפה כל השאר? בדרך, אחי, לא יכולתי לך קוצר, נוסעים לאט. הזדלוך חזק אפילו, אחי. מה נשמע? אני רוצה שאתה תגיד. נו מה, לא, אתה תגיד, אתה. אתה תגיד. אתה תגיד, לא, אבל אתה תגיד. אז אני אגיד. אני רוצה שתדבר. סוף סוף תתחיל לדבר. תוריד את הקסדה. תוריד את הקסדה, שלומי, מהר. הוא רוצה לדבר הבן אדם. קודם כל, אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לכל הנשים שלנו, שוואלה מאפשרות לנו לעשות את ההובי הזה בכיף, ומבינות אותנו שאנשים נתקעים ונגזרים להם הטרקטורונים. תראה את המניאק מכין עליך. תראה מה שאתה עוד. עודי, אני אוהב אותך, ואני מצטער על כל הערב הזה. עודי, תסתכל עליי. עודי, אל תסכלי איתו את התרגיל הזה. עושה לך תרגיל, שתראי את זה בטלוויזיה, תגיד יאללה. יש למישהו עוד משהו להגיד? כן, כל מי שיש לו בעיה איפה לישון בבית היום, יש לי קרוון, מוכן לכם, בסדר? ברוך השם. יאללה, תודה, תודה. הכל מסודר. זהו, כולם באו. טיול אש, אש. שלומי, מה אומר שלומי? וואי, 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 טיול. וואי, וואי, וואי. טיולים פצצה מספר אחד. וואלה, אחלה טיול. טיולים החשמליים הארוכים ביותר בארץ. וואלה, כן. גם לא צפויים, אחי. אתה לא יודע אם אתה חוזר. חשוב להדגיש, היום לא אנחנו הכוכבים, אתה הכוכב היום. יש כמה, יש כמה. תקשיבו, תקשיבו. דימה תמיד מחכה לאקשן. דימה תמיד מחכה לאקשן, פעם ראשונה דימה הוא האקשן. אחי, יש לי תמיד. צריך להשקיע, אחי, בסרטונים. יש לי מולדת שם, אבל אני לא שם. אה, אתה מסביר. אחותי עושה מסיבה שם.